שלום, אני כאן, כן, אני קורא שתהנו מהסרטונים האלה, כי זה ערוץ חדש שפתחתי והראשון. אז כן, בואו נתחיל, כן. אני יותר אוהב 4x4, כי אני לא אוהב משחקים רגילים. יש 31 כוכבים, אם אתם רואים, צ'סט מסתיר, אוקיי. מי שלא מכיר מה זה בלרוס, אני אסבר בקצרה. אכלו צ'סט, אבל מסתבר שבסוף אין לי כוח. מה שאין לי כוח, אוקיי, הוא מחליף אותי בלעשות הגנה. אני לא יודע אם אני אמור לי לעשות, אני לא בטוח. כמות הטובלוקים, אבל זה מעצבן. ליטרלי עושה עכשיו גולד ברידג'. אקמן. אוקיי, נראה לי יש לנו GG, כי יש לנו מישהו כאן שיודע לעשות גולד ברידג'. ואם אתם לא יודעים מה זה גולד ברידג', זה פשוט ברידג' שאין בו שיפט. היי. אני מקווה שיש לי ג'נרייטור, כן, יש לי ג'נרייטור. זה ככה. לא התנתק אקסל פיקקס, כי אתם ראיתם. מה יש להם בעיה? אני מצטער אם לא שמעתי טוב. אוי, צ'י. Hello guys. לא, זה לא מה שאני הייתי אמור לעשות. שיט. אוקיי, נראה שהלא גם טובים. שיש איתנו מישהו שיודע. פאקינג גולד. ראיתי ממש בדק. ברזלי. מה, איך הרד האקר? עושים לנו, אנחנו לא האקרים. ככה אני רואה את זה לפחות. אוקיי, עשו לנו את הבד. אם אתם לא יודעים, אחרי שעושים לכם את הבד, אתם פשוט לא יכולים לחזור לחיים. נראה שהטים שלי אפילו האקר, אז אני אברח. רואה שם קרב מטורף, הוא פשוט מקפצץ, ראיתם? פאק. אוקיי, הוא הרג אותי עם פיירבול. אוקיי, הוא הרג גם את הטים שלי, מפתיע. רגע, לא, מה? זה הטים, איפה הטים האמיתי שלי? לא, זה נור בכי. כן, אני פשוט אעשה קאט שתחכו שנייה ואז המשחק ימשיך. כאילו הבנתם אותי. אז בזמן שאנחנו כאן מחכים שהמשחק יתחיל, שעוד 20 שניות, אז בבקשה תעשו סוף ולייק, ואם ראיתם עד החלק הזה, אני עכשיו אהבתם את הסרטון, אז כאילו סוף ולייק באמת יעזור לי, כי אני באמת אשקיע בזה הרבה. וכן, אנחנו במשחק השני שלנו. תגידו לי בתגובות, פעם אחת הלכתם לפלטה שם והצלחתם לתפוס אותה? אני לא יודע באמת, ואני לא במצע מפות, ולי יש VIP. מה? למה יש לי מספיק לגאפל? טוב, קנינו גאפל למקרה חירום, בוא נגיד את זה ככה. לגמרי לא בטעות, אוקיי, יש שם נוב. אני יודע לעשות ספיד ברידג', אבל מדי פעם משום מה הגעתי למצבים שאני נופל כל הזמן. אוקיי, אמרתי לכם, אני מצליח ספיד ברידג' ככה, כאילו ככה מצליח. וואו, זה הביא אותי. אני גם לא אוהב לעשות קפיצות, כי זה מה שקורה. מושיט, הוא נזרק עליי פיירבול. כאילו, הוא לא ציפה שהוא יהרוג את הטים שלו כמעט.
כן, אבל זה היה קומבו יפה. אתם לא יכולים להגיד שלא. כי פשוט הייתי חייב אקס ופיקקס, אין לי סיכוי בלי אקס ופיקקס, ואין לי ג'נרייטור, מה שכל שחקן צריך. כאילו אתם משחקים בלוס באמת פגינו מספיק זמן. אתם יודעים שג'נרייטור זה חשוב ולמה או נבד את הג'נרייטור. אנחנו נשיג שנייה 20 איירון, כי אני רוצה גם סולמות וקלאצ'ים. אם אתם לא יודעים, סולם מוריד את הסיכויים, לא עושה שלא יהיה לך פול דמג' וגם שלא ירסו לנו, כי בקצב הזה ירסו לנו, אחי. אאו שיט, אחי, אתם פשוט לא רואים שהוא נמצא כאן, די, לא, איזה קקו, תהיה לו סקרוסטימינג. כך, תמות, או שאתה לא מת. עכשיו השנייה, איזה מצב שקנינו את הגאפל הזה? קנינו פרודקה. אוקיי. אני צריך בשביל להרוס להם. זהו, מספיק טוב לי. אולי אני אקח קצת כזה שיהיה לי באנדר צ'סט. לא! אוקיי, אחד מהטימים שלנו מת. לא, ראיתי שזה טוב יחסית, אבל זה לא הכי נראה ככה, אז כפי שאתם רואים, אני מספים כאן בלוקים בלי בעיה. ומי שלא יודע עם איזה טקסטורה, אני עם קרייזי פיקסל 10K. מי שלא מכיר, הוא ההשראה שלי לערוץ הזה, ואני עומד למות. אוקיי, כן, הלך עליי, ליטרלי אני חי איכשהו. פשוט פה. לא שהם נובים, פשוט טוב. אם אני אומר שהם נובים, אז זה מה זה לא נכון. אפילו לזרוק לטימייט שלי ולא קונה מישהו אחר. למרות שלא נראה לי שהוא יעשה את זה. טוב, אני קונה לנו אייסט. אין לי מאוד מה לקנות. רגע, פאק, יש לנו אייסט. לא, זה לא 4 משום מה. אני יודע למה. שיט, למה הרגת את הטים שלי? אוקיי, כן, הוא הרג את הטים שלי בגללי. אבל זה משחק טוב, אני לא הייתי רוצה להפסיד. אוקיי, אני אלך אל בעצם אבד או בלו ליתר דיוק, אני לא באמת יודע מה קרה שם. גם יש לי מקלט גיימינג, אני שלא משתמש בה כרגע. גם היא עושה הרבה רעש ואין לי טעינה אליה. אני אקח גם את הדיימונדס. צריך דיימונדס. לא אכפת לי מהאיירון. לא. טים אפגרייד, בוא נראה. נקנה לי חציבה, אוקיי. נקנה לי גם ארמור. כי זה אחד הדברים שחשובים שחייב להיות לי. קצת בלוקים. מעכשיו אני פשוט אקנה גאבלים ועוד. זה היה כל כך טוב. הוא פשוט בא לי מאחורה. ג'י מגיע לו. וואו, זה המשחק מטורף. שרדנו יחסית הרבה זמן. רגע, מה קרה שם הוא הרג את הילו האחרון. אוקיי, בלו פיינלים. זה מוזר, הוא משחק מטורף. אוקיי, אז נמשיך. אל תשאלו איך אני עומד שם ופשוט ככה, כי מי שלא יודע, המקום הזה הוא לסליפט. סליפט זה פשוט לחלוק, זה כמו להשתמשך בין דברים, בוא נגיד את זה ככה.
משהו לא שכפל, אני פשוט לא יודע למה, הטים שלנו לא עושה הגנה, ובזמן הקרוב אנחנו נצטרך הגנה, אז פשוט קניתי בלוק ספציפי, לא יודע למה, אבל בסדר, קניתי כלי משום מה. לא באמת אכפת לי איזה בלוק קניתי, העיקר שיהיה לנו הגנה. ההגנה הזאת מספיק טובה לי, אני לא רואה שמגיעים אלינו. שיט, קניתי עוד חרב בטעות, זה לא טוב לי. למרות שעכשיו יהיה לי חרב ספייר, ואז אני אוכל לצאת יחסית מהר. המשחק הקודם באמת היה טוב. אתם ראיתם? זה המטורף. למה זה לא מחליף לי? אתם ראיתם את זה? אוקיי, גרעין, לא יקרה. יש לנו פרו גיימר, פאק. שוט, מן. אוי, שיט. ניסיתי לעשות ללא קלאץ' שלא צלח כל כך. נו, חוסם אותי האיש הזה. אבל זה נראה כאילו עושה גולד ברית של אלוהים שמו. אחי. אלוהים משמאל. ציקי ציקי צוקה צעצי. טודום דום דום. אתם רואים, אני משום מה מרביץ למעט ודברים אחרים. זה דבר איתו שאני אמור להרביץ. היו עליי 2. לא היה לי האמת סיכוי לסור את זה. שהטימג' שלי גרוע. או שפשוט אני הולך לבד. אוקיי. לא מנבוס. צריך לדרס, יש לי רעיון. אבל אני יודע שיש לי עוד דברים ב... לא יודעת שיש, אבל אני לא רוצה לבזבז אותם. כי זה באמת יכול להציל אותי במשחק. אם עושים להתאבד. גרעין, אתה לא הבנת עדיין. גרעין כאילו לא הבינו שיש איתנו פרו, שאנחנו פרואים. אני לא כל כך פרו, אבל עדיין. מה? אתם ראיתם את זה? זה היה מוזר. שלום. פשוט פוחד, את שאני אדפוק לך קומבו. או לאיירון גולם שלך, או שהוא... כן, או שאני קפוט. לא ציפיתי לו משהו אחר עדיין, כי יש לו איירון גולמס. נו, עכשיו אני ג'נרטור, כמובן. טוב, כן, יש לי בעיה קטנה. רואים, גנבו לנו את הג'נרטור. אני קורא לזה גנבו כי זה פשוט... אין לי ג'נרטור כרגע. ננסה... נצליח לקנות ממדרס. אוקיי. סוף סוף תקנו את זה, ואני לא צריך לעשות את הלדר קלט שלא פועל לי את זה. הפקעתי בזה משהו? למה יש כאן רק דיימונד אחד כאן? אני מניח שכן, נתאים כאן שרפנס. פשוט באתי לומר השתמשו בזה. בסדקתי, כי הם כאן שרפנס. לקין. אוקיי, אנחנו עומדים לנסות לדפוק לו קומבו. תקווה שהגולמים שלא ימותו ואיך הם ישיגו ארבו. קפוט. אוקיי. אז כן. איפה הייתי? אוקיי, גנבו לי עוד פעם את משום מה. למה כל הזמן גונבים לי את הג'נרטור? טוב, אני כבר אתחיל לקחת מהאיירון. לא. אני אקח את המילים מהג'נרטור כי זה הכי חכם. למה אני לא יצאתי כבר? קיבלתי? אתם רואים? זה פשוט קנה לי את זה פעמיים. וואו, יש לי בלאגים עם השופינג. אני אומר אני אלך למיד. כפי שאתם הבנתם, יש לנו וודג' למיד ואני עם אמרלדס אתה בעצם יכול להשיג ארמור.
שאין לי, שזה כאילו ארמור מדיימונד. לי אין ארמור, אז כאילו, זה ממש יעזור לי. אוי שיט, נו באמת ילו. עכשיו אני מבין לפחות למה אני מת כל הזמן. או שהוא האקר, או ש... אוקיי, הוא האקר. הוא האקר, נו באמת. לכתוב את זה בצ'אט, אבל אין לי כוח. שלי... זה גנב. בולי. כן. אני די בטוח שהלכה לנו איבד במקרה הזה, אבל לא. אולי אני אציל את המצב? אוקיי, הם הצילו כבר את המצב. אבל זה בגלל שהילו הזה כאילו היה האקר, אבל היו עליו הרבה יותר. לא, כן, תקחי. לא, איך החטאתי את זה, מה? זה נובני בפיירבולס? כן, אני לא כל כך ספאמר כאילו בפיירבולים, אז בגלל זה אולי. אני והילו נלחמנו. למה אתה כל כך פחדן? קפוץ עליו. תעשה משהו, למה אני עשיתי את זה? הוא אשכרה הרג אותו כאילו. אני בשוק מהטימייט הזה. פשוט מת. איזה טימייט נוב. נו בריין. לא, נו. זה הגרין. ברור שתגנוב לי. ואתה מת. מאיפה זה הגיע? כן, כפי שראיתם אני די קפוט הייתי. אבל זה בגלל הגולמים האלה, נו. אוקיי, אני מעדיף ארמור, כי אני מת יחסית מהר. אוקיי, אני רוצה להרוס לרד עכשיו. זו המטרה הבאה שלי, כי בעיקרון אני רואה שהרד לא בבייס הרבה. כאילו יש להם איזה 1 או 2 שפשוט בבייס. ככה זה לפחות נראה. הם לא בנים לדיימונדס האלה, אוקיי. זה קצת מקשה עליי. אין להם נראה לי בריג'ים. כן, תמיד אין להם בריג', יש להם ליאלו בריג' שזה רע לי. וואו, כל הרדים בבייס. עזבו את מה שאמרתי שהם לא בבייס. אוקיי. מה אנחנו נעשה? ודאי למה שאף שלא הצליח את זה. אוקיי, תראו מה הם עשו שיקשה עליי. אני צריך לעבור את כל הדרך הזאת של הילו. לא, מה? אבל זה לא קרה, אתם ראיתם את זה, באמת. אני קפצתי יותר גבוה, וזה פשוט לא פעל. נו, סליף, אני שונא את הטיפ הזה. הם לא יודעים לעשות סליפט. במקרה ואתם לא יודעים, אז זה פשוט לחלוק. כשאני עומד לכאן, כאילו אני הסברתי את זה מתי שבעצם התחיל המשחק, אבל אם שכחתם. אוקיי. יש לי גם בדליין. בדליינים. אוקיי. אוקיי. אני אשים את הבלוק הזה כאן. כאן. לא יודע למה עשיתי את זה, פשוט היה לי להרגיש הרבה יותר מהר. אוקיי, כן, אני רואה את הגרעין האחרון, השאלה היא, האם אני אצליח להרוג אותו, כי אני מקווה שהוא גם לא ספאמר של הדברים האלה, של האירון. אוקיי, הוא ספאמר של משהו אחר, אני שונא אותו. יואו. לא הלכה לנו הבט, חבוב. אתה לא תגיע לכאן. אני חושב שזה עזר לו, יש לנו גלאס. מרצוצקי. ויש לנו פרו גיימר, אז אני לא משנה. הוא קקה גם. זה ספאמרים. אני שונא אותם. באמת, סוף סוף מישהו מהטים שלנו עשה משהו.
שהטים שלנו לא עושה משהו, כן? דפקו די הגנה ענקית. אוקיי, כן, הבנתי את זה. זה לא אפשר לקפוץ הזאת. אני לא רוצה דיימונדס, כי אחר כך הגרעין הזה יקבל אותם. הגרעין הספאמר הזה. איפה הגרעין? אוקיי. אוי, הרגו את הגרעין, וזה מה שאני רציתי לעשות. כן. זה גם יחסית טוב, למרות שאני רוצה את ה-XP של הפיינל. הוא מקבל מזה יחסית הרבה XP. יחסית לא כזה הרבה. כפי שאתם זוכרים, לאלו אין אבל נראה לו שיש לו קשת, כן. לא, מה זה, אחי? מה? איזה הקיר! ספאמר הקקה הזה. ואני מניח שהלכה לנו הבד. אוקיי, הבד חשופה, מה אתם עושים? עושים באלוהים. שלנו למות. כן, ככה זה נראה כאילו. תאכלו לו שניצל. אנשים. שניצל זה בריא. אוקיי, יש לי 17 גולד, זה יחסית טוב לי. עכשיו אני עומד להעיף את ה-Yellow הספאמר הזה שלנו. אוקיי, וואו, סוף סוף רד עשו. ביי. מצטער, זה היה למטרה אחרת, אבל זה עדיין לא פעל. שאתה הרסת לי את הפיירבול, אתה תמות. זה היה הריגה מוצלחת. נו, איך שלא אומרים את זה, זהו. אוקיי. יש מאיתנו אינביז. פקתי גם לא קומבו, אין, עליי. כפות גם. ראיתם מה זה? אני מכסח אותם, אחי. It's killing. אוקיי, פרי קילינג, אבל אני עדיין מת. זה כמה בכוונה, כן? זה חלק מהתוכניות. וואי, הכלי הזה מטורף. הוא באמת היחיד שאני רואה שעוזר בתים. כאילו, לפחות ככה אני רואה את זה. עכשיו עם פיינל. וואו, כיס, אוקיי. נניח כאילו. כנראה המשחק האחרון. כי זה באמת משחק ארוך. אני פשוט מפחד ליפול. לא, מה, איך זה פספס? אוי שיט, זה שמגשת, נו, קרקע זה מגשת. ספיד בריז' אבל האלכסון, אני פשוט לא טוב באלכסון. כן, זה עם הקשת. ווייט. יש גם אותי. GG. GG. רציתי לגנוב את הקיל. GG. סוף סוף. טוב, אז אני מקווה שנהנתם ויאללה.
ביי. ואם הגעתם רק לחלק הזה, תעשו סאב בבקשה ולייק, כי אני מאמין שאהבתם את הסרטונים, ויאללה ביי.